חשוב לשאול את השאלה לא רק האם יש אפשרות לממש את זכות השיבה בפועל, אלא על פי איזה עקרונות אנחנו מקבלים או דוחים את זכות השיבה. העמדה הישראלית היא מאוד מבולבלת לגבי חוסר הנכונות לקבל את זכות השיבה. מצד אחד היא אידיאולוגית, היא אומרת זו מדינת היהודים ורק ליהודים יש זכות לקבל פה אזרחות אם הם לא גרים פה. מצד שני היא אומרת מבחינה טכנית אין לנו אפשרות לכלול עוד מיליון אנשים, אבל כמובן אם תגיד להם שמיליון וחצי יהודים רוצים לבוא מארצות הברית אז פתאום יהיה מקום ויהיו אמצעים. לכן אני חושב שהעמדה החשובה היא העמדה שאומרת שזכות השיבה היא קודם כל זכות פרטית של כל פליט לשוב, היא זכות שמעוגנת בחוק הבינלאומי, מעוגנת בהחלטות האום, אחרי שנדע גם כמה אנשים רוצים לבוא ואז גם נוכל לדעת איך לעשות את זה. אין טעם לדבר עכשיו על כמה יבואו ואיך יעשו את זה לפני ההכרות העקרוניות האלה בזכויות. יש תוכנית מאוד מעניינת של גיאוגרף פלסטיני בשם סלמן אבו סיטה שמראה בדיוק איפה מרבית הפליטים יכולים להתיישב בארץ מבלי להזיז אף אחד ויחד עם זאת להיות מאוד קרובים אפילו למקומות שמהם הם גורשו. בהחלט, המוח האנושי והיכולת האנושית יכולה ליצור תוכנית של קליטה של בניית חברה משותפת של הפליטים והאנשים הקיימים. הרצון צריך להיות אידיאולוגי, הבעיה היא לא כלכלית ולא חומרית. זכות השיבה מפחידה את הציבור היהודי, ואני חושב שבאמת צריך להתייחס לפחד הזה. אני חושב שחלק מהפלסטינים שתומכים בזכות השיבה היום מבינים את זה, לכן הם עובדים עם זוכרות כדי להסביר ששיבה פירושה לא לעקור מישהו מבתיהם. אבל צריך להבין שהחששות האלה מועצמים על ידי האינדוקטרינציה הישראלית. לכן זה פעולה חינוכית, פעולה אידיאולוגית, גם כן שצריכה להפחית את הפחד, גם צריכה להסביר שיש את האפשרות לעשות את זה, וגם צריכה לאיכשהו לאפשר, וזה נורא קשה היום להגיד לישראלים, שהאלטרנטיבה תהיה יותר טובה ממה שקיים היום. לכן זה לא יקרה לפני שהישראלים ירגישו שהם מצורעים בכל העולם, ולפני שהם ירגישו שאין להם אלטרנטיבות אחרות. יש כמה פרויקטים בציבור הפלסטיני הישראלי, ששחזור הכפרים הפלסטיניים שנהרסו ב-1948, ובניית מודלים של הכפרים האלה, איך הם יראו אם הם ייבנו מחדש. אני רוצה לומר משהו על הפרויקטים האלה. אני חושב שהם משהו שאנטוניו גרמשי הגדיר כמאבק תרבותי. לפעמים כשאתה לא יכול לנהל, מאבק פוליטי, בגלל מאזן הכוחות, אתה מנהל מאבק תרבותי. אבל אני חושב שהמאבק התרבותי מלמד אותנו לאן ילך בעתיד המאבק הפוליטי. זאת אומרת, אני לא רואה בזה רק פרויקט של בניית מודל של הכפר הפלסטיני כיצד הוא ייראה אם נחזור אליו. אני רואה בזה גם שינוי סדר היום הפלסטיני על ידי הצעירים הפלסטינים בשטחים, בישראל ומחוץ לזה, שיחזירו את זכות השיבה ואת כל מה שקרה ב-48 למרכז התביעות הפלסטיניות. אני חושב שהרשות הפלסטינית לא עוסקת בכלל בזכות השיבה. אני חושב שהיא עוסקת בניסיון לפתור את המצב בגדה המערבית ובעזה. אני חושב שכל מי שהוא לא חלק, חלק מהמנהיגות הפלסטינית, אבל לא חלק מהרשות, עוסק מאוד בזכות השיבה. דוגמה טובה מאוד זה הציבור הפלסטיני בישראל, שהאירוע הכי קונצנזואלי שלו זה מסירת הנכבה, תהלוכת הנכבה, היא מאוד מאוד יש מודעות מאוד גדולה. הפליטים הפנימיים בישראל זוכים לתמיכה מקיר לקיר בציבוריות הפלסטינית. צריך לזכור שהעם הפלסטיני נמצא גם במחנות פליטים וקהילות גלותיות, ושם התמיכה בנושא זכות השיבה הוא עצום. יש גם עניין דורי מאוד מעניין, הצעירים מאוד תומכים בזכות השיבה, הזקנים קצת עייפים, הם מוכנים לוותר עליה אם זה יסיים את הכיבוש. כך שיש גם דיונים פנימיים. אני חושב שעדיין לא נולד ולא ייוולד המנהיג הפלסטיני שבאמת יוותר על זכות השיבה.